ישראל קמה לבוקר שהפך שחור. הנה ראשון, הנה ראשון עם אלמגור, הוא יודע לבעוט, הכדור הזה יוצא, הוא יוצא החוצה. הנה כדור חופשי לסקסי הגבוה. והנה ההזדמנות לראשון, שרביבו יכול להם על המסגרת, מאיים בכדור הזה, שורק שם ליד הקורה השמאלית של אימוס. הנה עכשיו מצב סוף סוף לראשון לציון, והכדור הזה בחוץ על מגור. איברהים בדיר דוהר קדימה, מצב לראשון, 1-0, 1-0 באברפר. בדיר, בדיר מגלגל את הכדור לרשת בדקה 28. 1-0, כובש השער, מספר 29, איברהים בדיר. יופי בדיר, בראבו ראשון. אגייב, אגייב וצעדון משמאלו, הוא מחליף לו את הכדור, מחליק אותו, והפך צעדון צריך לחפש שחקן חופשי, מי עולה לגוח? 1-1! נס ציונה כובשת עם הרשקוביץ, הגולר, 1-1, אנחנו בדקה 38. 1-1. מצב טוב לנס ציונה, הנה מצב טוב. ההזדמנות עכשיו של הסקציה, הנה ההזדמנות שם של שפיוקה, שפיוקה! אוי, קרוב, קרוב, קרוב. ואתה אומר שאלמגור, הנה אלמגור מספר 7 בועט בכדור הזה, פוגע בשחקן יוצא החוצה לכדור קרן. כדור קרן לראשון, הבעיטה הייתה עוצמתית אבל לא למסגרת. לא, לא, זהו, רציתי שהוא ייכנס, אני רוצה שהוא ייכנס, זה שחקן טוב. רגע, בוא נראה את אלמגור. הנה, הכדור בתוך הרחבה, מי ידחוק שם את הרגל? אף אחד. הנה, הזדמנות שם קולני מתעופף בכדור הזה, חוזר חזרה לאלמגור. עובר שחקן אחד, מקבל את השני. יכול לייצר משהו, רק שלא יסתבך שם ברחבה ויצליח להוציא משהו. אבל הכדור שלו איטיות, ועכשיו הוא קופץ, הוא נופל. ברמן אומר את שום דבר, והכדור של ההגנה, ואני שואל איפה שחקן כמו ליאור ברקוביץ' שיכול מאוד מאוד להועיל בנס ציונה. הנה זה קרה, 1-1 כאן באמברפלד.